יהודה בן טובה, בעזר השם ברך. זה המצב קשה, שרפואה שלמה. מוריי ורבותיי, כל אחד ואחד לפי כבודו ומעלתו. נמצאים רבי ישי, בזמן עכשיו הגדול של תשעת הימים, שאני אומר גדול, אני לא אומר סתם, רבי מן הדבורנה, עליו השלום. צדיק יסוד עליו, שרודי הגלו, כל ישראל אמן. שהיה מגיע גביטלך קשה, שגר הצעיר ככה, טיפול בגביטלך. אז הוא היה רואה שאם זה אחד שאין לו ילדים, שנתיים, שלוש, אז היה ככה אפשר להביא את הגביטל למקום מתי שאתה רוצה. מתי שאתה רוצה יכול להביא גביטל והכל בסדר. אבל שהיה מגיע גביטלך קשה מאוד, גביטל ככה שהמגיד לזה קשה מאוד של אדם, 15 שנה בלי ילדים, 17, 20 שנה בלי ילדים, אז סיר באמת הרבה שסיעת נשמעיה. אז הרב בן הדבורנה היה אומר תמיד, את הגביטל הזה תביאו בתשעת הימים. גביטל כזה קשה, רוצה בתשעת הימים, דווקא בתשעת הימים. זה למה? כי הזמן לזמן גבוה מאוד, ידוע שכל שלושה שבועות... אנחנו בתפילת נעילה שמים את כל הילדים על הבימה, שמים את כל הילדים בתפילת נעילה, ואז יש אורות, צועקים חזק, יש להם מחלור, יש להם כוח. טוב, תראו, המסגנים דלוקים, הכל בסדר רבי ישי, אפשר להתחיל בשביל שתשמע? להתחיל את הערב טוב מחדש, שכבר הערב טוב יצא את פתחו בערב טוב. אז הרב בן הדבורנה ישב ויהיו לו גביד, אלא אומר זה לתשעת הימים. ולמה? כי תשעת הימים זה זמנים גבוהים מאוד לעם ישראל, ולכן דווקא אז היה לוקח את הגביד לך הקשה, ואז היה פה אלה שעות גבוהות מאוד. הרבה אדמו"רים היו מסתגרים בכלל בתשעת הימים, מחמת שהמעלה גבוהה, וידוע הגמרא אומרת שדווקא אז כל רודפי הישגוה בין המצרים, אומרת הגמרא שעל זה יש את החורבן, אז זה יעזור עמי ישראל את כל החורבן, אבן מעשו הבנים, הייתה לו ראש פינה, אומר רבנו בן ישראי, אבן מעשו הבונים, אבן זה אותיות אב, אבן מעשו הבונים זה אותיות אב, הבונים זה בוני התלמוד, רבי נבר רבה, שאומר הבן ישראי על הפרשה, אומר הבן ישראי בהקדמה לתשעה באב, שאבן מעשו הבונים, אב, הבונים, בוני התלמוד מעשו אותו, אסור להתקלח, מאוס, אסור לאכול בשר, אסור לשתות יין, כן לפי חלק מהעדות, מחלוקת באחרונים, דעת הבריאה אדמה, לפי הספרדים לא נהגו באיסור שתיית יין כידוע, אבל מי שבמרן מדויק שכן, מרן אומר שמותר לשתות בהבדלה, מה שבמרן, ששעת שעת הימים אסור לאכול, אבל רוב האחרונים הספרדים לוקטים לך למעשה שמותר יין, עובדיה גם אומר מקרד אם מותר יין, רק עובדיה אומר שמי שמחמיר יש עניין להחמיר אפילו בסמבוסק, שיש בו יין, או אפילו בעוף שהאישה עושה עוף עם יין, גם להחמיר בדבר הזה. כמו המגן אברהם שמחמיר בתבשיל הבשר, לא כדעת מרן שרק בבשר מחמיר. בקיצור רבי ישראל, מה שלא יהיה. אז הלכה למעשה, ברגע שיש יין, ואסור לשתות, ויש בשר ואסור לאכול, זה מיוס. בן אדם מגיד, שמע, אתה מייסר אותי, אתה ממאס אותי, אני רוצה חיים. אתה ממאס את הדבות של החיים. אומר הבן ישראי, אבן מעשו הבונים, דע לך, אבל זה הייתה לו ראש פינה. מת השם הייתה זאת שיבה גאולה נפלאת בינינו. דווקא שיגיע חודש אב, זה יהיה הזמן הגבוה ביותר, האבן מעשו הבנים הללו. מוריי ורבותיי, אז לכן הזמנים האלה זהים גבוהים מאוד. תראו בחב"ד, יש מינה כשכל יום עושים סעודה עם בשר, סיום מסכת, כל יום. אף על פי שיש מחלוקת בין הצנזרוב, לבין הקורבן נתן ולעברים בגדים, האם באמת אפשר על פי ההלכה למעשה לעשות סיום מסכת בשביל לאכול, כן? אדם בדרך כלל עושה סיום מסכת עם בורקס, ומקסימום מביא איזה עוגה ככה שהיא... שואל כוח גדול. מקסימום מביא ככה איזה עוגה ככה עם נשנושים וקצת עוגת צ'יפסים, פטפוצים, ומברכים אותו, תודה רבה, יישר כוח. פתאום מגיע תשעת הימים, מביא בשר, מביא זה... מה קרה? מה יש? או כאלה שפתאום עושים ככה, רוצים קצת לשמוע שירים. זה סיום הסרט, מביא מנגינות, מביא עניינים. סיום הסרט רגיל, שירים לו שתי דקות, נגיל ונאסיס בזאת התורה. כן, זה תורת השם תמימה משיבת נפש, והבורקס הזה משיב את הנפש תמימה. לוקח את הבורקס על הרבה ישראל ואז נעלם הסיום, כבר איפה המסיים, איפה היה. בדרך כלל זה כל מיני אברכים שכולם מסיים יום יום, אז זה כבר לא כזה הרגש, כן, אדם שמסיים בלבית, שמסיים פעם מסכת ראשונה. זכיתי תוך כדי הפעילויות ברוך השם של השיעורים ועוד, לראות הרבה פעמים בלבית מסיים מסכת פעם ראשונה בחיים. כי זה הרבה ישראל, זה יותר מהבר מצווה, יותר מהחתונה, ההתרגשות שלו, היד שלו רועדת, הרדה רועדת לו היד. מרגיש כאילו עכשיו לוקח אותו רבינה לטיול בספארי, לוקח אותה ככה. סיים ככה, סוף סיום מסכת. השמחת חיים שיש לאדם שפעם ראשונה מסיים מסכת, היה לי מה לי בלבית אחד, אמר לי פעם כבוד הרב, בשיא הפירוט, הרב אני יכול לברך שהחיינו? הרב אני יכול לברך שהחיינו? באתי להגיד לך את האמת, אם אני הייתי שולחן אורך הייתי אומר לך את דברך, כן, למה שולחן אורך לא מכיר בזה. אם אני הייתי, למה? כי זה דבר שנוהג בהווה, דבר שקורה הזמן, אתה לא יכול לברך שהחיינו על דבר שנוהג בהווה. אז תורה זה חובה, וגם אומר השלה, על תורה לא מכירים שהחיינו, למה על ברכות התורה אין שהחיינו? אדם שלא אומר כאן פעם ראשונה בחיים על ברכות התורה, למה אין שהחיינו? אומר השלה, שהחיינו בחיים על דבר שיש, נעלם וחוזר. פרי שהיה, נעלם וחוזר. דבר שנעלם וחוזר, אז יש כגרון מוות, והסודה רבה שהחיית אותי.
אבל בתיר קיים חיינו ואורך ימינו לא שייך החיית. התורה תמיד חיה לדו לעולם, אין שחיינו, זה הכל ברצף רד נמרץ. לכן רבי ישראל, אבל השמחה שאתם רואים עליהם, שמחה עצומה גדולה ובאת מאוד, שמחה גדולה. הייתי פעם בזה סיום שסיים איזה יהודי אחד, שביקש ממני ללמוד, אמרתי לו בוא לכולל ערב, אמר לו קשה לו בכולל ערב. קשה לו הפורום הגדול, אז הוא אמר לי, אני רוצה משהו אישי. צפתי לו אברך, אחד ניסיון מקרית הרצוג, אברך רציני ביותר, מרוקאי, נושך את רשי בעצבי, משהו מפריד, אברך רציני ביותר. מה זה, עד שלא מביא את הרשי, נוגס את הרשי. כי את זה רבי ישראל, לקח להם אולי 4 שנים, סיים 10 ברכות, 4 שנים, כל רשי, כל תוספות, נושך. הוא לומד ככה עם האצבעות כבר, בצביעות האצבעות כבר לא, אני נמחק לו, נמחק, רוצים לשים בכולל לשעון, כן? אין תביעת אצבע לשעון. נמחק, בן אדם כל היום תורה, בלי עין רע. קיצר רבי ישראל עשה סיום, אחרי שנה מתקשר אח של אותו אחד, חצי חילוני, אומר אני ברוך השם גם רוצה לעשות סיום אם אפשר לעשות לך בכל ערב סיום. אמרתי לו מה קרה? עם מי למדת? אומר עם אותו אחד שהצבעת על אח שלי. אמרתי לו מה קרה? אומר מה השמחה שראיתי על אחי בסיום הראשון? אמרתי אני גם רוצה את השמחה הזאת. אני גם ראה את זה ועשה סיום רבי ישראל לא מזמן, חזרתי בדרשה ביוקנעם והגעתי עד לסיום, למרות שלא הייתי אמור להגיע כי שראיתי שהייתה לי דרשה באיזה מקום אחר, אבל מהשמיים התקשר על הבן אדם עוד שמה, לא יודע, לא הודענו מספיק אנשים וכולי. אחד יגיד לך את האמת, לא היה מפריע לי, לא נורא, פעם אני אסלח לך, לא נורא, כן, אסלח לך פעם, כן. פעם אחרונה, כאילו, כן, כן, הגנה הכי טובה זה התקפה, אני בכלל בדרך למקום אחר. פעם אחרונה, כאילו, פעם באה, תרשום את זה, תקבל לעצמי, תרשום את זה פעם באה, תרשום את זה, וכן, קצת על העסק. כי זה רבי עסק, כן, מה זה מטרוף? ברוך אתה, אדוני. אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בטובו. כי זה רבי ישי, אז השמחה הגדולה של הימים הללו רבי ישי שעושים חב"ד וסיום הסרט, התימנים עושים גם בלי סיום הסרט, כן, תימנים בדרך כלל כל השנה לא אוכלים בשר ולא עוף מטעמי חיסכון, כן, בדרך כלל, אבל כשמגיע תשעת הימים רוצים מטעמי הרמב״ם לענות שאנחנו כמו הרמב״ם, אז מוציאים את כל הבשר, כל השנה זה עוף של תשעה באב, כל השנה שולחים הכל בצחוק, כן, כמובן חס וחלילה. היוריין מחזרנו בדיעה שהרב שם כותב שגם התימנים שמתעקשים לא לפסוק את דעת מרן ידוע תשובה דווקא דרוכה בסימן רשות ב' שדעת דווקא דרוכה שגם התימנים שמגיעים לארץ צריכים להתבטל לדעת מרן כמה באתי על התשובה המפורסמת של דווקא דרוכה בסימן רשות ב' אבל גם שהם לא רוצים לשמוע בשאר הדברים כי הם טוענים שבאו בתי דינים וכולי אבל שיעשו טובה לגבי בשר שלא יוכלו משנת ימים כואב עליה הוא אומר וגם אם כל התימנים לא רוצים לשמוע לפחות התימנים שבירושלים, תשמעו לי, הרב עובדיה כאילו יודע מי זה תימנים, אומר, לא רוצים לשמוע למרן, יאללה, לא רוצים לשמוע אלי, יאללה, אבל לפחות התימנים של ירושלים, שרואים מה קורה בירושלים, שיעשו את זה. ראי ורבותיי, הרב ידע, אם יש לו עסק, שזה לא פשוט לפצח תימני, אז נגיד שהרב מתחנן, הלך לפי דרגות, תימני א', א', תימני ב', תימני ס', ככה לאט לאט, עד שלאט לאט אפשר באמת לפצח את האגוז הקשה. האגוז הקר, תימנים היום המוצלחים ביותר שיש בישיבות, למה? כי ידוע שתימנים, זה לא סתם, רולם נותן מידות לאדם, שהמידות הללו הן עוזרות לו בעבודת השם יתברך. תראו, רוב התימנים בלימודים חריפים, רובם. רוב רובם של תימנים חריפים בלימוד מאוד, ולמה? זה התפיסת ראש, זה התפיסת ראש. הוא לא מוותר, לא מוותר. תלמד עם העברות התימני, תביא איתך הרבה בסנדוויצ'ים, אתה לא תצא משם, כאילו דף יומי הרבה זמן. אחד שרוצה ללמוד, כי אני לא יכול לצאת. כל דבר, רוב האנשים שלמדתי איתם בדרך כלל זה תימנים, רוב האנשים. לכן ככה אני, יש לי הרבה סבלנות, ברוך השם. רוב האנשים, כן, האנשים טובים, אני אוהב את כולם, ברוך השם. קיצר, רבי ורבותיי, אז הרב מתחנן, לפחות אתם רואים מה קורה בירושלים, תראה מה קורה בירושלים, מה אתם רואים בשר? אבל מוריי ורבותיי, אז התימנים גם בלי סיום הסרט אוכלים לבשר, דינא דגמרא, אבל מי שהרמב״ם כן כתב, הרמב״ם כתב ששבוע שחר פותשה באב, נוהגים שלא לאכול בשר, אבל יש להם מנהג קדום, יש ספר שנקרא בצבור יוסף, שהוא אומר הלכה למעשה שהתימנים לא נהגו באיסור הזה, לכן אז הוא דם מפסק את אוכלים כרגיל. אין בעיה, כל אחד יעסק עם מנהגו, לא באתי כאן לפסוק הלכות לאף אחד, רק אומר לכם מה כתוב בפוסקים, אבל החב"ד, ידוע, פסקי תשובות אומר בשם חב"ד, כי בשם אחד אמור חב"ד. האמצעי, לא יודע מי זה האמצעי, שבע נראה, כן, האמצעי, יש שבע, איך זה אמצעי, כאילו, 3.5, האדמור 3.5, כן, זוכר. אז האדמור של האמצעי, הרב האמצעי אמר שיש עניין לעשות סיום הסרט כל יום בתשעת הימים, כל יום. מה העניין לעשות סיום הסרט כל תשעת הימים? כי אומר הזוהר, רבי ישראל ישבו אותו, והרבי ישראל נבין היום עכשיו בעזר השם איך בונים את בית המקדש. הבין הרבי ישראל היום בעזר השם דבר אחד יכול לבנות את בית המקדש האישי שלו, את הבית שלו לפחות, או את הלב שלו. ולהביא משכן לבני, מוריי ורבותיי, אומר הזוהר, לט נאורה, אין אור יותר גדול כגון האור שיוצא מתוך החושך. לט נאורה אלא נאורה דמיגא דתנפיק מכוח השוחה. אין יותר אור גדול מאשר האור שיוצא מהחושך רבי ישראל. ולכן, דווקא הימים הללו רבי ישראל זה הימים מסוגלים יותר לעלות. אנחנו חושבים על זה, על הצום תשעה באב, מתי יהיה? מתי יוצא הצום?
אנשים מתקשרים אליי כאילו ללוח שנה. כן, סליחה, הרב טיקוצ'ינסקי, לא זה הרב גלזו, כן, לא של הרב טיקוצ'ינסקי, כן, סליחה, הרב מזוז, מתי יוצא הצום, מתי זה כבר, אנשים מלחץ, איזה. כבוד הרב, אני אישה מאוד מאוד חלשה. גם מאוד מאוד תשושה. אני חייבת לצום, אנשים מלחץ, אנשים מלחץ. אנשים מלחץ, בדיכאון, מנוי ועבורי, השם יש צום, מה נעשה עכשיו? אנשים מלחץ, מריי ורבותיי, מריי ורבותיי. אין אור שיוצא מתוך החושר, האור זה הגדול ביותר, ידוע שהמשיח, דווקא בחצות בתשעה באב, בעיצומו של יום דווקא אז הגיע המשיח כידוע, זה הזוהר. שלט נאורה כנאורה דנפיק מגוח השוחה. אין יותר מהאור הגדול הזה רבי ישראל, ודווקא אז האדם זוכה לו כל הדרגות העליונות. לכן אמר לטבורנר רבי, דווקא בשעת הימים זה הקביטה הכי חזק, כי אז יש זמן לפעול ישועות, ותראו רבי ישראל, זה מה שאנחנו קוראים בתפילת הנחם, תפילת הנחם שהרבה מרבני הספרדים, הרב אגסי ועוד כמה רבנים גדולים שאחד מחכמי הספרדים היה קורא נחם כל השנה כולה, כל השנה כולה, מגיע לבקן בני ירושלים, נחם השם לא קיימנו דבר לציון ואת דבר השם מה, היי, גישה קרה ולא ילדה וכולי. כן, האשכנזים אומרים את זה רק במנחה, כי לא בטוח שהם יצליחו לשרוד את הצום יותר עדינים, אבל הספרדים קרישים, הם כבר בערבית מתחילים להגיד עלינו, כן, יודעים שישרדו את הצום בדרך כלל, כי הם קרישים בדרך כלל, אז אומרים את זה כבר מתפילת ערבית, אומרים את הרגיל. אבל רבי ישראל, רב שמעון הגאסי ועוד רבני הספרדים אומרים לכם כל הזמן, עד כדי כך שסוברים על חכמי הספרדים שהגיע אפילו במירון, לרשב"י בל"ג בעומר, ושם הוא התפעל תפילת 18, תפילת מנחה, ואמר, נחם השם אלוקינו ודבר לציון. איך שהוא אמר את זה, נרדם בא לו בחלום, שמעון בר יוחאי. אמר לו, מה אתה אומר נחם על הקבר שלי? אמר לו, אני מתפעל על החורבן כל יום. אמר רב שמעון בר יוחאי, לא שלט החורבן, אין חורבן. תעשה תכריכים, אתה מהרת בא אליי. אני רוצה להראות לך שאצלי בשמיים אין חורבן. מי שמגיע למירון, שם אין חורבן. שם זה הבניין, אין חורבן. ידוע, מי שיש לו צרות, שלא נדמה מצרות, צרות של חובות כבדים, דרי כאלה, שקיבל עצמו לנסוע פעם בחודש למירון, אז כולם בדוקה ומנוסה, והכוח של רשב"י יכול לעזור. בדוק ומנסה רבי ישראל, מה שלא, בדוק ומנסה, מגיע אחד מכיר יותר צוג, לקח אותי לא מזמן איזה שיעור, אמר לי שכל צרה שעוברת עליו, זו סגולה שמעתי אותה, לא סגולה שפעם ראשונה אני שומע, אתה שומע את זה הרבה אנשים, שכל צרה שלא תבוא אדם שמגיע למשום ברוך חי, פעם בחודש או פעם בשבוע, מי שיכול פעם בשבוע, זה קשה קצת, כן, אבל פעם בחודש, להגיע למשום ברוך חי, ושם האדם מבקש, זה ניסים על הטבע. זה רבי ישראל, זה בן אדם שזרקו אותו מהדירה פעמיים, וכבר לא ידעם הריבונו של עולם, אני רוצה לקנות. אבל אין שקל, אין כסף, אפילו 200 שקל לעורך דין אפילו. לחתום, אין אפילו כן. לא שאין כסף לקנות, 200 לעורך דין. קיצר אומר, הלכתי רב שמעון בר יוחאי, פתאום התקשרו אחרי יומיים מהבנק, אמרו תשמע, אפשר איזה הלוואה, מחזיר גר, לוקח ככה, רב שמעון בר יוחאי, רבי ישראל, יכול לפתור העולם. אז רב שמעון בר יוחאי אמר לרב, אצלי אין לכם, אצלי אין לכם, אבל רוב הרבנים בעולם, שכולם הרגישו שמגיע עד שעת הימים, מוריי ורבותיי, אז זה הזמן, עכשיו על החורבן. אז בדרך כלל מה נכנס דיכאון? אז מה חושבים בלית שעה באב? מה מכינים בסוף? צ'אי הלימונדה, אולי רוגלח, אולי פעם נעבוד על משהו יותר קליל, אולי טוסט, כן, טוסט תיקנת לום דמינוי פחי נשמתין, כל אחד ואחד מחשבן מה יאכל, מה אחר כך? מוריי ורבותיי, איפה עיקר היום? איפה עיקר היום? אז נו, אז רבי ישראל, מה עיקר העבודה? אומר הגאון הקדוש הרבי מן הדבורנר, חיים מוטר מן הדבורנר. הוא אומר, כי אתה, אדוני, באש יצאת, ובאש אתה עתיד לבנותה, ואנוכי אל החומת אש, לאום השם סביב. מה הפשט רבי ישראל? מה הפשט? מה הפשט? כי אתה השם באש יצאת. מה הפשט? ידוע שרב לבסק ברדיצ'וב היה עושה מצווה, היה מתלהב. אומרים שרב לבסק ברדיצ'וב היה לוקח את הלולב, אנשים הולכים 50 מטר אחורה, למה? כי כל אחד היה מקבל את הלולב בעין. היה מנענע, הודו להשם קידום, רוב ההתבקרות, היה שולח את הלולב לאיזה מישהו אחר. עד אחרי נתנו לנענע לבד כבוד הרב, לא נפריע לך לנענע כבוד הרב, והיה כנענע מנענע כבוד הרב, כמה שאתה רוצה תעשה, אין בעיה, למה בוחדים זה יעוף, היה מיל דברים, היה בהתלהבות. מוריי ורבותיי, זה מה שאמר דוד. זה מה שאמר דוד המלך עליו השלום, דבקה נפשי אחריך, בי תמחי מיניך, מה פשט? הצדיקים רבי ישי, ברוב הדבקות שלהם, והבערה להשם יתברך, שהשלבת אש יוקדת רבי ישי. מי שראה עבודת הצדיקים, תסתכלו בספר תודות אהרון, ספר לאדמו"ר הקדוש של התודות, ספרו לאברהם על תודות אהרון, שבזמן התיש שלו היה מחזיק את השולחן ככה חזק, מחזיק את השולחן חזק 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 חזק, למה? כי עוד שנייה לא רוצה לעוף על הקהל מרוב הדבקות. הוא היה מחזיק ככה את השולחן בתיש שלו חזק חזק, היה יש אשר זה נעילה, חזקה רבי ישי, נועל, לא יכול הדבקות, הבערה להשם. דוד המלך, מוריי ורבותיי, גם הגיע לדרגה, מה זה גם? ודאי הגיע לדרגה. דוד המלך מתפעל להשם, ריבונו של עולם, דבקה נפשי אחריך, שאני מתחיל להיות דבק בך, אני מתחיל לדבק, אין מעצורים, אז בי תמחי מיניך, רק אתה יכול לעצור, תתמוך בי. שאני מתלהב להשם, שאני מתגבר להשם, דבקה נפשי אחריך, אז רק אתה יכול לעזור, בי תמחי מיניך. מוריי ורבותיי,
לכן זה עיקר העבודה עכשיו בזמן הזה רבי ישי, עיקר העבודה בהם עלה לו רבי ישי, זו העבודה שלנו כעת. העבודה להביא רבי ישי את בית המקדש, כי אתה אדוני באש הצעת, ובאש אתה עתיד לבנותה. תפילות באש, ברכות באש, לימוד התורה באש, זה כנגד האש שעולה שם, וזה כנגד האש של החורבן מוריי ורבותיי. רק ככה, רק שהתורה תהיה בשמחה, רק שהחיים באמת יהיו עברו בשמחה, שהאדם יהיה חי ויהיה שמח, רק אז מוריי ורבותיי, אפשר לבנות את רחובות ירושלים, אפשר קצת להתחיל לעבוד את עבודת השם האמיתית, רק בשמחה, אך ורק. ידוע שהרב מגור, האם רמת מגור, הוא היה קודש קודשים הרי, הוא הרי היה ממשיך דרכו של אבא, הוא היה תמיד אומר, הוא היה הרי אחד האדמורים שהחזיר את השולחן אורך לחסידות, כן? הרי הרבה חסידויות הלכו לאלפי שולחן אורך, והם פעלים יותר מאוחר, והם עושים דברים שכביכול נגד השולחן אורך, כי יש כל מיני עניונים וכו', לא ניכנס עכשיו, אבל לא, האם רמת מגור החזיר את השולחן אורך להלכה למעשה. כלומר שכל החסידים צריכים להתנהג והם מגוע השולחן אורך. פעם אחת בדרשה שלו אמר מה הסבר לזה, הוא אמר מעשה באחד שהיו לו שני רדנים, כן, היו לו שני רדנים, שני רדנים, שניהם אהובים, שניהם באורים, שניהם ישבו על השולחן, ובלי הנראה השבר הזה היה אדם עשיר מאוד, והיה לו הרבה כסף. אחד הרדנים היה אוהב חבשרי, והחתן השני היה אוהב חלבי, ועכשיו השבר הזה היה לו הרבה כסף, אז מה שעשה, היה מפנק את אותו אחד בבשרי, נותן לו בלי הנראה סטייקים, נותן לו כבשים, ומביא לו מה שהוא רוצה, שיבודים, מה שבן אדם מזמין, היה עושה לו תפריט, רשימה, היה חוזר בצהריים, הפסקת צהריים בכולל, היה שם לו שם את הבשרי, שורן אחד. והוא החתן החלבי, יותר עדין נפש, היה מסדר לו משהו בקטנה, פלטות גבינות, גבינת עיזים, גבינת שברים, כן, כל מיני זה, גבינת מקקי, מכין לו מה שהוא רוצה, מה שהוא אוהב, שם לו שם בבינה, זה העדין, ההוא ככה מרביץ, וזה ככה, והעדינות מלפת, מלפת את הפת, כאן החריף את הבדע, אבל כל אחד ואחד השורן אחר. טוב רבי ישראל לימים, השבר הזה נפל מנכסיו. מסכן רבי ישראל ירד מנכסיו, ועכשיו מה עושים, אין מה לעשות, ירד מנכסיו. מוריי ורבותיי, שירד מנכסיו, אמר לה של החתנים, אני מצטער מאוד, אני לא יכול להביא לך בשר, וגם לך לא גבינות, אין לי כסף, מה שאני יכול להביא לכם זה פת לחם וכוס תה. פת לחם וכוס תה, זה מה שאני יכול לעשות, יותר מזה אני לא יכול. טוב, אמרו לה, אין שום בעיה, חמנו יקר, מבינים אותך, עשית הרבה בשבילנו, ברוך השם, נתת הרבה, אנחנו באמת מבינים אותך. מוריי ורבותיי, יום אחד הוא מגיע הביתה בצהריים, רואה את זה אוכל על השולחן שלו, ואת זה אוכל על השולחן שלו, זה אוכל פת עם תה, וגם זה פת עם תה. אז הוא אמר להם, חתני יקרים, למה אתם הולכים בנפרד? הוא לא, מה הבעיה? זה כל אחד מהשולחן שלו אומר, פעם שהיה לי תקציב לזה בשר, לזה חלב, אסור לאכול בשר וחלב ביחד, כמו שכותב רב מאיר יהודה בסימן פחד, שאסור לאכול שולחן אחד בשר וחלב על פי הגמרא בקופרת, שאסור באמת מה לאכול ביחד, קופדה ליד עמוד ב' במשנה, ועלה בקופרת, ההסבר של הגמרא, שבאמת אי אפשר לאכול ביחד בשר וחלב, צריך שיש שתי שולחנות, אז אין מה לעשות. אבל עכשיו שזה אותו אוכל, אז כולנו על שולחן אחד, כולנו על שולחן אחד. אמר האם רמת מגור, פעם היה אנשים שמרוב הדבקות שלהם בהשם יתברך היו בוערים להשם לפני התפילה, לא יכולים לגשת לתפילה בלי 7 שעות של גמרא, לא יכולים לגשת לתפילה בלי איזה 8 שעות של חסידות והתמודדות וקריאה ומקווה. אבל היום כולם אוכלים אותו אוכל, כולם מתפעלים אותו דבר, הכל נעשה כרגיל והכל אותו דבר, אז כולם אוכלים על שולחן אחד, שולחן אור אחד. פעם היה הבדלים, היה אדם דפק יותר, פעם בדרך כלל כולם באותה רמה, בדרך כלל חוץ מהדבורים הקדושים ואנשים רבי מעלה, פעם היה באמת אנשים רבי מעלה שיצרו שולחן בפני עצמו. אבל היום רב רבותיי, כולם שולחן אחד, והשולחן הגדול זה מרן השולחן ארוך, ככה אמר עם רמת מגור. רב רבותיי, אז אמרו לו כבוד הרב, אז אם כן מה, זהו, נעלמו עבודות? אם כן, נעלמה דבקות? אמר להם, האם רמת, אני אתן לכם יסוד אדיר, ועם היסוד הזה תמשיכו הלאה. אמר להם רמת, הנה, עם רמת ויגור, אתן לכם יסוד אדיר ועם זה תמשיכו הלאה. אמר להם, אתם יודעים שהרבה צדיקים גדולים נוהגים ללמוד לפני התפילה, ולכאורה הסברה אומרת, אם אתה כבר לומד, תלמד מוסר. באמת הרבה מקומות אני יודע שעושים לימוד מוסר לפני התפילה, ולמה? פתוח את הלב. אבל מי שמסתכל בכתבים של הרבה ספרי חסידות רואים שעיקר הלימוד לפני התפילה זה שולחן ערוך, ועיקר הלימוד לפני התפילה זה ש"ס, ש"ס, זוהר, דהיינו ידיעת התורה. עכשיו לא הזמן המוסר, למרות שאם מישהו רוצה קצת לפני התפילה ככה לפתוח את הלב מוסר, דבר גדול מאוד, אבל מצד עבודת הכנת התפילה זה היה בדרך כלל לימוד התורה. ושאל אותם רמת מגור מה העניין, אמרו לו כבוד הרב, אולי הרב יסביר. אמר להם, אני רוצה לשאול אתכם שאלה, שיעקב אבינו הלך ולקח את הברכות לעשו, מה אמר עשו? יקרמו ימי אבל אבי, והרגע את יעקב אחי, יגיעו ימי אבל אבי ואז אני הורג את יעקב.
מה העניין? מה העניין לחכות להם מהאבל? מה העניין? מה, הרי סב יש לו בעיה, אתה פשוט פשוט על פי התורה הקדושה, שהוא לא רצה לצייר את אבא, הסב היה לו כימון אבאים, והוא לא רצה לצייר את אבא, ולכן זה היה עצה שהייתה, הוא לא רצה לצייר את אבא, ולכן זה מה שהוא אמר, שיקריבו עם האבל, אני לא אצייר אותו. אבל מוריי ורבותיי, תשבו פשט של הרבי מגור, הוא רואה איזה פשט עצום. אז אם כן, מה העניין? יקרבו ימי אבל אחי אבל אבי ונרגע את יעקב, מה העניין? שבא מוריי ורבותיי, הגמרא מועד קטן, תדבר אומרת שהאבל אסור בלימוד תורה, שנאמר פיקודי השם ישרים מסמכי לב. האבל אסור בלימוד תורה, מחמת שהאבל אסור בלימוד תורה, אז לכן אין לו שמחה, כי אסור בשמחה, אסור בלימוד תורה. אמר עשיו, כל זמן שיעקב לומד, כמה שנרצה להרוג אותו, כמה שנתחנן להרוג אותו, זה לא יעזור, הוא לומד בשמחה, זה לא יעזור. שהאדם שמח, אי אפשר עליו. שהאדם בשמחה, אי אפשר. יקרימו ימי אבל אבי, יקרימו הימים של האבל, ואז האבל אסור בלימוד תורה, ואז אני יכול להרוג אותו. מוריי ורבותיי, לכן יש עניין ללמוד תורה לפני התפילה. לא מצד המעלה סתם ככה ללמוד. אלא מוריי ורבותיי, הסברו שבלי שמחה אי אפשר להתפלל. אי אפשר רבי ישראל להתפלל, בלי שמחה אין שום דבר. אחד מהדברים הקדושים. שהגיע איזה דיבוק לבית המדרש שלו, היה שם איזה דיבוק, והוא לא רצה לצאת בבן אדם, כי זה רבי ישראל, הרב מדבר איתו, עשה את התקנות, השביע אותו, תקיעת כף, אמר לו, תשמע, אני משביע אותך, צא מהבן אדם, צא מהציבורת של האדם, והדיבוק הזה, מוריי ורבותיי, לא רוצה לצאת, הדיבוק לא יוצא, משביע אותך, תצא החוצה, כוונות, ייחודים. יש דרשות, אפשר לזוז, ללכת, לאכול, זה הכל רצף אחד, זה קוטע. מי שישב לא קם, מה אתה עושה? נגמר, דו. חוץ מפיקוח נפש, לא יהיה לך בעקר והכרה, מה שכתב מרן ביכולת קרשמה, שלא יהיה עקר והכרה במוסה וחדלת. חוץ מזה לא צריך לקום, די. לא מסגנים, לא עניינים, הכל מצודר. זה כחולת, תודה. בברכת הברכה, הנהלה. קיצר רבי ישראל. לא, באמת, אני מבין, יש דרשות שסיפור ככה יפה ככה, עזור לי את הסיפור זה גם יפה, זה גם זו התפאורה, זה הולך, זה בא כאילו, את הדמויות של הסיפורים ככה, פתאום זה קם לך, זה בא לך. יש ישב נגמר. לא, בקיצר רבי ישראל, נמשיך הלאה. אז הרבה הזה בא להוציא את הדיבוק. הדיבוק לא יוצא, כוונות, ייחודים, לא יוצא הדיבוק. קיצר רבי ישראל, הרבה אמר להם, אני יוצא את הדיבוק. מה עשה? התחיל לקח תפילה, סידור של ימים נוראים. התחיל רבי ישראל תפילת ימים נוראים ונתנה אותו עיקם קדושה עשה ירבה ובוי אמרו לו רבי מה אתה עושה כבוד הרב? הדיבוק עכשיו רוצה להישאר פה יצא להישאר פה עסוקות עכשיו כי נראה והיה ובוי הוא עוד ינסה ואז הוא מגיע מי יחיה? מי ימות? מי בקיצו? מי לא בקיצו? הוא בוכה הרבי מי במים? מי באש? מי בחניקה? מי בסקילה? מי בחרם? מי במגפה? מי ינוח? מי ינוח? בוכה הרבי בוכה קיצר שואל את הדיבוק אומר די! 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 לא יכול! ניצחת אותי עד עכשיו שדיברנו ברגיל יכלתי לסבול אבל אני כבר נשמה שעליתי לעולם העליון בעולם העליון יש רק שמחה מי שבעולם העליון מגיע ושומע עצב לא יכול להחזיק מעמד בעצב כי שם לבני השם יתברך רק שמחה רבי ישראל, רק שמחה אצל בעולם רבי ישראל משדרים רק שמחה זה יסוד האדיר אמר הדיבוק, אני לא יכול, אני לא יכול אתה בא לי לעצבות, אני לא יכול לעצבות ניצחת אותי שאתה מגיע בעצבות למה? כי עוד והדר לפניו עוז וחטבה במקום הרבי ישראל אצל השם יתברך רק שמחה גדולה לכן לבנות בית המקדש מוריי ורבותיי זה רק להתחיל להחיות עבודת השם רבי ישראל כי אתה, ובאש את העתיד לילותה ואנוכי אלה נחומת אש צריכים להגיע רבי ישראל כזאת דרגה של האש רבי ישראל שבעולם נעשה חומה היי תעצור תעצור לאן אתה רוצה להגיע? תשמע אתה כבר עולה אליי תעצור ואנוכי אלה חומת אש נראו מה שם סביב כמה רבי ישראל צריכים לעבוד על זה עכשיו תפילות בחמימות הלב שמחה בעבודת שמחת חיים שמחת חיים בעבודת השם בכל החיים כולם אנשים הולכים מתוקעים הלכים
אנשים הולכים עצובים, התיקון של אדום מוראי ורבותיי, זה התיקון של הערת פנים, ככה כתוב בנביאים, מדוע אתה, מדוע פניך רעות? ואתה אינך חולה, אין זה כי אמרו הלב. האדם שהפנים שלו רעות משדר עצב, מדוע פניך רעות ואתה לא חולה? מה אתה, מה, מה קרה לך? מה יש, אתה רוצה להיות איזה עשיר אדם? אתה רוצה לבוא מרלקה? שבוע הלכתי לבקר את רמי במר בכפר סבא. אומרים רבי ישראל דרך כל מיני מיטות, אשתי מספר איתי, ישכה מכיר היום אותו, אני אוכל מכיר. טון גנשי מדברת, היא אומרת, עוברים גופות לידה, ענייני כבר, זה מחסים אותו, זה הלך, זה נפטר. זה שהיה לידו, טיפול נמרץ נמצא שם ישבור. שאמרו, זה נפטר שלשום, זה נפטר אתמול, זה ככה. וואי ורבותיי, אתה יוצא משם, אתה אומר, ריבונו של עולם. תודה רבה על כל הרגעים, למי זמן לריב עם אנשים? למי זמן עכשיו ככה להתעסק עם זה ועם זה? מוריי ורבותיי, בואו ננצל את הזמן, אנחנו המושרים יותר בעולם. עבודת השם, מוריי ורבותיי, שבורא עולם מבקש מכל אחד ואחד מאיתנו, זה עבודת השם על הזרוע. כי אתה השם באש הצעת, ובאש אתה עתיד לבנותה, ואנוכי על הלוחמת אש, נו בשם סביב. אפולוביץ' הרוב תמיד היה אומר, פעם שאלו אותו, איך זה יכול להיות שהרב בנה כזו שיבה גדולה? איך זה יכול להיות? אמר להם אפולוביץ' הרוב, אם הייתי קצת חושב על הצרות, לא הייתה קמה קומה אחת לפרונוביץ'. אם הייתי קצת חושב על החובות ועל הצרות וכולי, קומה אחת לא הייתה. ברוך השם, קיבלתי מרבותיי שהתורה מרניצה על האדם שמחה. שמחה ורושה לא מעניין לי שום דבר. קיצר רבי ישראל, מה פשוט? יש אדם שהוא הבן אדם דואג, ויש לו גלידה. הדאגות מפריעים לו לאכול את הגלידה? למה לא? כי הגלידה מסירה את דעתו מהדאגות. בן אדם דואג עכשיו, יש מסיק בפה. זה מפריע לו למסיק לו, למה? כי המסיק מרענן אותו פה. יש אדם עכשיו באמת מה? סוכריה בתוך הפה שלו, ויש לו גם דאגות, זה מפריע לו? לא, כי הסוכריה קצת מסירה את דעתו, וזה עושה לו קצת מתוק, זה טוב. וואי ורבותיי, אמר פרונוביץ' הרוב, התורה צריכה להיות סוכריה, צריכה להיות ממתק! אם התורה היא שמחה רבי ישי, אין צרות בעם ישראל. אין צרות בכלל, אז כנראה רבי ישי שיש לנו בעיה איך לומדים תורה. אז לכן רבי ישי יש בעיה איך לומדים תורה. עיקר קנייני התורה זה שמחה, לא יעזור שום דבר. פעם שאלו את הגאון האדיר, אתה מסופר כבוד רב, איך הרב סוחר את כל התורה כולה? איך הרב סוחר את כל התורה כולה? איך? וואי ורבותיי, אמר להם, אדם סופר, דוד המלך אומר בתהילים, שש אנוכי על אמרתך כי מוצא שלל רב, שאדם פעם אחת בחיים שלו, פעם ב-70 שנה, מצא מטמון. הרב שלום ארוש סיפר פעם שהיה לו צרות צרות של חובות אדירים. הרב שלום ארוש יש ספר שנקרא בגן העושר, גן העושר עם א', כן, זה בעצם על אדם שייחס לחובות ואיך לצאת מהחובות. כן, הוא שם יש לו כל מיני עצות לאנשים איך לצאת מהחובות ולהיות מאושר גם מחובות. ואז דעת דעת הוא מדריך איך לצאת מהחובות. הוא אמר פעם לאחד מהמקורבים, הוא אמר רב שלום ארוש, שאם הוא לא היה בעל חוב, הוא לא היה מצליח להוציא כזה ספר. ככה אמר רב שלום ארוש, הוא אומר, זכיתי בסייעתא דשמיא להיות בעל חוב עצום, היה לו חובות אדירים לרב שלום ארוש, והוא יצא מזה, איך הוא יצא מזה? הוא הגיע למעלה ולהבנה שרק השם יתברך עשה את החובות. גם שאדם נראה לו זה טעות שלי, טעיתי כאן, נפלתי כאן, לא הקשבתי לזה, לא הקשבתי לזה, יכול להיות, אבל תכלס אחרי הכל זה השם יתברך. יכול להיות שגם זה, אבל תכלס אחרי הכל זה השם יתברך. אז מי עשה לך את הדבר הזה? השם יתברך עשה לך את זה. אז הוא אומר, אז אם השם עשה לי את זה, הוא לא מבקש מהשם. הוא מספר שהוא הלך לפרדס בירושלים, וזה דבר שהוא ידוע, כולם מכירים את הסיפור הזה בירושלים, מכירים? הוא הלך לפרדס בירושלים והתחיל להתפלל. הוא אומר שהוא יצא מהשדה, הוא מצא שם שק של עתיקות. הוא בדק את השק של עתיקות, אמר, לך תדע, מי שזרק את הזבל שלו, אבל אני יודע, אולי שווה משהו, התפעלתי כל כך הרבה, אולי משהו מהשמיים, השתדלו את זה להתכופף, כן? אם הייתי מאמין יותר, אמר שלום ארוש, אז גם זה יצא לא יצא אותו להתכופף. אבל כאן בוא נגיד, ההשתדלות שלי זה להתכופף, אולי אני לא בדרגה. וואי ורבותיי, הוא לקח את זה לחנות עתיקות, הוא התחיל לראות. אמר לו, כמה בניינים אתה רוצה על זה? כמה בניינים? אמר, תהיה אמיתי, כמה שמגיע לך תקבל, כמה וכמה העניין. קיצור, מוריי ורבותיי, הרב שלום, אני שמעתי את השיחה הזאת אז, עוד ראיתי את זה בספר, שזה היה בערך לפני 10 שנים. ואז הוא אמר, שעד היום, לפני 10 שנים, הוא חי, המשפחה שלו, הילדים שלו, הקלות והחתנים, וכל הישיבה חיה מאותו השק של העתיקות. שכל זה וכל הישיבה חיה מאותה התמודדות שעשה להשם. היה מתמודד לדבר עם השם, מקבל. למה? כי בואו עליו לעשות הכל. אז הולכים למלך, פותרים את העניינים. מוריי ורבותיי, אז שם הוא כותב הרב שלום ארוש בספר בגן העושר, שעיקר החובות של האדם, ועיקר המניעה של האדם בפרנסה, זה מחמת שהאדם לא יודע להודות על מה שיש לו. האדם לא שמח במה שיש לו, ושהאדם לא שמח במה שיש לו באמת, זה מה שגורם את כל הבעיות והצרות. כותב רבנו האריז"ל לפניו של השם יתברך, העצבות לא מתקבלת, ולכן האבל ביום הראשון פטור מהנחת תפילין. ולמה? כתוב בזוהר, קשר של תפילין רבי ישי מתחברים ישר אל המלך, שהאדם מתעטף עם הציצית ואחר כך עולה בדרגה ושם תפילין. מוריי ורבותיי, פרחה חבוש עליך, שהאדם שם תפילין על הראש. מוריי ורבותיי, מתחבר למראה אלמה, מתחבר להשם יתברך, בורא עולם רואה שאתה עצוב, אל תעשה לי טובות. אומרת הגמרא, מסרת מועד קטן בית עמוד א', ביום הראשון של האבלות זה נקרא דאורייתא, ואחריתה כיום מר, זה יומר ונימר.
ביום הזה האדם עצוב מאוד, לא רוצה תפילין. למה? נסו להביא לציון פאר תחת אפר. אי אפשר שהפאר והאפר יקענו ביחד. מורי ורבותיי, אברך שלומד תורה, ברור ישיבה שנמצא בישיבה ועצוב רבי ישראל צריך פסיכולוג. האדם כזה צריך פסיכיאטר, פסיכיאטר. הרי התורה משמחת, מה זה עצוב? התורה משמחת. מדברים עכשיו עם גדולי הדור, להעריך את הכוללים, להעריך את הכוללים, ולצד הישיבה עוד כמה ימים. ולמה? האחריכם יצאו למלחמה ואתם תשבו כאן? מה, האחריכם יצאו למלחמה ואנחנו ככה נתענק? ככה מדברים. ואתה שומע תגובות, וואי, צריכים הרי להשתחרר, מה, צריכים קצת להשתחרר? מה אני יכול, צריך להשתחרר? אני לא יכול, צריך להשתחרר. מה להשתחרר, רבי ישראל, מה להשתחרר? יש יותר משחרר מהתורה? מה, יש יותר משחרר מזה? מה זה להשתחרר? אז כמובן, אז כל אחד ואחד, האדם זה האדם ואין מה לעשות. אבל בכזה רבי ישראל, כאילו בן אדם עכשיו שמו עליו חנק, כאילו חנק שמו עליו. די, תן ללכת, תן לברוח. אדם כזה, מוריי ורבותיי, שלא שמח, מה יותר טוב? לבוא לכהל, יושבים חברותא, יושבים לומדים רבי ישראל, מרביצים ש"ס, שולחן ערוך ועוד דף, ועוד דף, ונושא כלים, ועוד זיכומים, והדבר נבנה לאט לאט, מוריי ורבותיי, אם חסר לנו את זה, חסר בעיקר העבודה. אומר רבנו האריזה, לפניו של השם יתברך, לא מתקבל את העצבות. את כל אני מורה למוכן לקבל, אבל את העצבות לא. תראו הפרשת שבא רבי ישראל, יוסף השם עליכם ככם. אלף פעמים ויבהר אתכם כאשר דיבר לכם. מה פשוט כאן? מה הולך כאן? יוסף השם אליכם אלף פעמים, ככם אלף פעמים, ויבהר אתכם כאשר דיבר לכם. אומר רש"י, משה רבנו בא לאבותם ישראל, אמר אליי, יבהר אתכם אלף פעמים. אמרו למשה רבנו, היי, מה אתה קמצן? למה רק אלף פעמים? תן יותר. אמר, זה ממני האלף, אבל כאשר דיבר לכם, בורא עולם זה אין סוף. זה האלף ממני, אבל בורא עולם נתן כבר כאשר דיבר לכם זה אין סוף. מה הולך כאן רבי ישראל? מה הולך? כולם שואלים. אין בסדר פיתוחי עבודה של רבי יעקב ובוחצירא. כולם שואלים. אז אם משה רבנו אומר להם סוף, האלף ממני, אבל בורא עולם זה אין סוף, אז מה צריך את האלף שלך? אם בורא עולם זה אין סוף, אז מה צריך את האלף שלך? הרי בורא עולם זה אין סוף, למה צריך את האלף שלך? כך שואל הגאון הקדוש והצדיק רבי יעקב חצרה, בסדר בתוך אבותם, תשובה מוריי ורבותיי, הוא מביא את התשובה, אני אגיד אותה דרך אגב, שרק נדע את הדברים הקדושים שלו, הוא אומר שעם ישראל חטאו בחטא העגל, אז משה רבנו לקח להם את כל האורות, כל יהודי ויהודי יש לו אורות, כל יהודי ויהודי יש לו אורות, עילאים, אורות. שעם ישראל חטאו בחטא העגל, למה הגיע רבי ישראל חטא העגל? וירא משה את העם בוכה למשפחות עליו. אתם בוכים. שבורא עולם אסר עליך עריות, אתה בוכה? שבורא עולם קידש אותך בקדושת העיניים ואסר עליך את העריות, אתה בוכה? יש אחד שאומר על העיניים והכולו עצוב, יאללה, אפשר להסתכל, להסתכל בגיהנום, כפקי למד, כותן לי כוח לדברים האלה. לא בא לי להיות איזה מנגל בתנור, לא בא לי עכשיו להיות איזה פיתה בטבון, לא בא לי. וככה הוא חי, ככה הוא הולך, טיפש! עוצם עיניו מרות בירה ומרומי משכון. אתה שומר על העיניים, אתה מלך, אתה מלאך. יש אישה הולכת בצניעות, וכל זה, איך אני נראית, יאללה, לא נעים. יאללה, מתי כבר יבוא איזה אטום אחד יפוצץ בו את כולם עם הפאות שלהם, מוציא לי את העיניים. יאללה, מה אני ככה צריכה להרגיש, למה אני ככה זה, שיהיה בריא בעלי, למה למד בכיסא רחמים? יאללה, גם בקיצור ככה, כן, למה לא למד באיזה משהו ככה, בין ישיבה ככה יותר ככה, כי מלאכי או משהו ככה. למה שמה למד, למה משהו ככה, ששמה אמר לי יהודי? זה מנציא זה, מנציא זה. עוד איזה, אני פותר לך, אם לא אני מוציא אותך. אמר לי איזה יהודי אחד שהגיע אליי, אמר לי שהוא נמצא באיזה ישיבה משתכנזת, לא אשכנזים, אשכנזים אין להם בעיה, תהיה שים כיסוי ראש וזה שים חסה, אשכנזים ראש פתוח יותר ידוע, מה אתה רוצה שים חסה, שים חסה, יש פה חסה גם רק שלא יהיו תולעים, שלא יאכלו את החסה, לא מפריע שיהיו תולעים על הראש, מה אכפת לי שיאכלו אותה, אבל הבעיה רק שלא יאכלו את החסה, אז יראו את השערות, והזוהר אומר, המשתברו בסימן עין נס עם קטן ד', אומר שעשו שיעור שערה אחת, אז העיקר שהתולעים לא יאכלו את אבל הספרדים, המשתכנזים, אוי ואבוי, אחד מהישיבה שלהם יצא עם כיסוי ראש, למה? חיישין אלף רינקיאדה, זה מסוכן, אוי ואבוי, חס וחלילה, זה מסוכן, מה זה, יגיד לי שבישיבה שלי אני מוציא פרינגים, אוי ואבוי, בישיבה שלי החושב והעוצר וזה. רבי ישראל, תראו מה זה, אז מה אומר להם אותו אחד? מה הוא עושה להם? הוא אומר להם, עכשיו לא נכנס לחוק את הפוסקים, מה אומר להם? אומר להם, עליי. אומר כבוד רב, אבל אשתי באה במדרשייה של הרב מוקרבי בחולון. הרב מוגרביש, שמעת על הקהילה של הרב מוגרביש בחולון? קיצונים, מה זה קיצונים? אולי אמר שלם עד לפני כמה שנים פלאפונים כשרים, לא אמר שלם, אין פלאפון. שמעת עשה לדבר? הרב מוגרביש מדבר, היית עכשיו עוד מילה אחת. שמעת עשה פלאפון? מה יש עשה פלאפון? מה צריך זה? מה צריך עולת כביסה? מה צריך כליות בכלל? למה צריך כליה? לא צריך. הוא כזה קיצוני, וואי, הוא אש, אריה, הרב מוגרביש אריה, פעם זכו להביא אותו לכאן, הוא אריה.
אז אחד מהגילה של רב בוגבי, עם איזה בחור ישיבה כאן, לפני שהיה עוד בישיבה וכל זה, אז היא אמרה, מה פתאום, אני, הרב בוגבי, נתן דרשה, ואמר שהדבר הזה אסור לחיות האיסור, הביא את הבבא סאלי, שהבבא סאלי אמר שאישה שחובשת בעז, היא החומר העסקה שלה בגיהנום, ופעם היא הייתה בדרשה שלנו גם, הייתה בדרשה שלנו, ואני אמרתי, אז את הסוגיה הגדולה, התורת שבת אומר שאישה שולחת עם פאה, היא יוצאת בלא כתובה. כך אומר הצאן זה רוב, אישה שולחת עם פאה עוברת על איסורי דאורייתא, ואחד מהם ברוקותיהם לא תלכו. הוא אומר הצאן זה רוב, היא חשודה על רפורמה, על הרפורמה, כי זה בא מהרפורמים. יש ספר שנקרא באר שבע, הוא כותב שמלבד כל הבעיות האלה, יש גם בעיה של איסור הנאה, שערות של מת. מחלוקת, האם באמת בסערה באמת יש, ספק ספק השער כותב מהביום החלקי, שאפשר מצד השערות של מת להקל. אבל שער איסורי דאורייתא, הרב מחמיר מזה דאורייתא. כי צורי שמע את זה ואת כל הדברים. הרב מרדכי שרעבי אמר, זה לא פאה, זה נוכרי. אישה ששמה את זה תהיה עם הגויות בשמיים. כך אמר מרדכי שרעבי. אישה ששמה פאה, היא לא תהיה עם היהודיות. היא תהיה עם הנוכריות בשמיים. כך אמר הרב שרעבי, הרב מרדכי שרעבי. שהוא היה רואה בעליונים, ידוע. הרב מרדכי שרעבי היה רואה בעליונים. מספרים שפעם אחת הוא הגיע לזה שיעור תורה הרב שרעבי. ושם בשיעור תורה היו 10 אנשים. בדרך שהוא מגיע, היה בין מאות. מאות אנשים מגיעים. ובמאות. והגיע הרב מרדכי שרעבי, 10 אנשים. פלא פלאים, דרך כלל מגיעים מאות, מה קורה? 10 אנשים, פתאום 10 אנשים. אבל הוא לא מעניין את העשרה, לא עשרה, מתחיל לי לשים סור שיעור. יצא החוץ הרב איסא עם השיעור, פתאום רואים 200 איש בחוץ. מי ילד את כל אלה? למה לא נכנסתם? עושים לכולם, תיזהרו, תיזהרו. מסתכלים, ממינה, רואים כלב. מה זה כלב? גלגול של נרוחת נצר, פחד פחדים. שחור מפחיד. אז אמרו לרב שרעבי, כבוד הרב, באו להיכנס על בירור, והנה זה הכלב. מה אני אומר עכשיו, היה זה, אני מכיר אותו. הוא מהרב עבד בגן הזרולוגי? איפה גם? הרב עבד בספר את שומר. כן, הגיע, זהו. נתנו לו הזדמנויות, נתתי לך הזדמנויות, הייתי בסדר. וכי הרב, כן, הגיע היה, מאיפה הרב יודע? קיצור מולי והרבותי אמר להם, אני לא זוכר אותו בתור כלב. אני זוכר אותו לפני 25 שנה בתור בן אדם, ויש לו לפחות עוד 50 שנה לתקן רק בתור כלב, ורק אז הוא יזכה להגיע לשמיים לדין, לדין בכלל. הוא הוריד אותו לפני הדין שלו, הוריד אותו בתור כלב, עוד לפני הדין, בלם תור כלב. מה היה איתו רבי ישראל? פחד פרדים. הוא אמר, הוא האדם שהיה גר מול בית הכנסת, ששם היה שיעורי תורה. והוא לא היה מגיע לשיעורי תורה. בשמיים נפגעו מאוד, יש רבי דסת עד הבית ואתה לא מגיע לשמוע תורה. יש לך עד הבית ואתה לא בא ללמוד תורה עם איזה חברותה, לא בא לשמוע את התורה, ללמוד גמרא, אתה לא בא. בשמיים נפגעו מאוד, ואמרו לו, קודם כל התיקון שלך לפני החשבון נפש בשמיים, לפני הדין, אתה תהיה בכל הבתי כנסיות בעולם על הפתח, והתיקון שלך יהיה לשבת שם ולהבריח את האנשים שמאחרים, שידעו פעם אחת מה זה פחד להפסיד דקה אחת בית המדרש. זה הרב שרעבי. הרב שרעבי, מוריי ורבותיי, שהיה שעת בעולמות העליונים, הוא אמר שאלה שעם פאה נוכרית, כולם במדורות של הגויים. כולם אצל הגויים, אבל אף על פי כן רבי ישראל עדיין, שמו נשים, חבל, הלוואי שיכול לשים פאה. איזה יופי זה יכל להסתיר לי את האף, איזה יופי יכל להסתיר לי את הפנים יותר. כן, אז בדרך כלל רוב רובם נראות זוועה שמישהו יציא, זה ידוע, כן. קישוטים, שיפוצים, כאן בונים, כן, קבלן, קבלן, בא לקבלן, כן, זה שיפוצים, ציבורניים, טרחטרחטר, הכל שיפוצים, זה לא אמיתי, זה לא אמיתי, אבל מה? אלה שעודים כיסוי ראש, שעודים שערות, חבל שאני לא ככה, מה אני אעשה בלי תקיף? זה הבן אדם שהיד, מה אני יכולה לעשות? חתמתי איתו ככה, זה מה אני יכולה לעשות? מה, הוא לא רוצה מה? אני לא יכול לשים, מוריי ורבותיי, אז זה נחרב הבית. אז זה נחרב הבית! מה נחרב הבית? שאין אש? או כי אתה השם באש הצעת, או אתה באש עתיד לבנותה. שאין אש רבי ישי של שמחה בעבודת השם, אני שמח ללמוד תורה. אני שמחה להיות צנועה. שאין את זה, יש כי אתה אדוני באש הצעת. מוריי ורבותיי, זה הנזק הגדול שאדם לא מעריך, אדם לא מעריך. האדום מצאנס קלוזנבורג, קודש הקודשים, אריה, שהיה בשואה. רק לא סייבתי לכם את רבי יעקב החצר, אני חוזר. אחרי זה אדמו מצאנס פנימה. רבי יעקב החצר השאל, אז עם ישראל ילקחו מהם מהרות, נכון? מה קרה לעם ישראל? היה למרות כל אחד ואחד בעם ישראל, מלא מהרות, מלא מהרות. עם ישראל חטאו בחטא העגל, מה היה העבירה מוריי ורבותיי? מה מוריד לאדם את האורות, רבי ישראל? מה מוריד לאדם את האורות? הבכי, הבכי, מה אתה בוכה? מה אתה בוכה? הרב יש לי כאן, אז מה אתה בוכה? מה אתה... אתה יכול לבוא לשאול, להתייעץ, מה אתה בוכה? עושה פרצוף, מה שלרחם, מה אתה בבא? מה אתה בוכה? אז כמובן, אנחנו בתור כל אחד ואחד מעם ישראל שבאים לבכות לפניך, אז צריך לשמוע את החבר ואת הזולת. אבל רבי ישראל, יצא טובה, אומר הפה ליועץ, בערך עצבות. מה יעזור לך להיות עצוב? יש לך מה לעשות, תעשה. אין לך מה לעשות, מה יעזור אם תבכה? יותר מזה, יש ספר שנקרא חביבים איסורים. ספר שנקרא חביבים איסורים, זה ספר שמדבר על מעלת האיסורים, ודרך אגב, פרסמתי השבוע מה שהרב יגן הגיע לבן שלו בחלום. אמר הרב יגן לבן שלו בחלום, עם ישראל נמצאים כעת במצב קשה נורא ואיום. אני רוצה שתעביר להם מסר גדול
שכמה שאני זיכיתי את הרבים כל החיים שלי והחזרתי הרבה אנשים בתשובה. רב יגיע להם מדן ועד בר שבע. היה נוסע לחוץ לארץ של 50 איש. היה נוסע לחוץ לארץ של 50 איש, סמינר. לא היה לו ארגונים, לא היה שום דבר. מטעמו היה אוסף תורמים לבד. היה מארגן אנשים שבתות, הוא היה מארגן תמנות, היה מארגן הכל. היה מזכה הרבים מהתחלה ועד הסוף. בסוף ימיו אמר לבנו, שהיו תגובות שהוא היה לומד בסך הכל 3 שעות ביום. שעה כל היום עם ישראל. 3 שעות, האדם כזה עומד ביום, שעה כל היום עם ישראל. הוא היה בקיא בכל התורה כולה. הבן שלו אמר שאבא שלו, הרב יגן, היה בקיא בכל הארבעה חלקים של חנוך, ישר והפוך עם נושא כלים. אבל מה? עם ישראל, עם ישראל. מוריי ורבותיי, אתם יודעים מה המעלה של אחד שמחזיר בתשובה? הזכרנו לו פעם את הרבנו ברכיה שאומר שאם יחיה האדם 1,000 שנה ויפשיט את החומר מהצורה, דהיינו קדוש וטהור, סיגופים דעניות, עדיין לא יגיע למעלה של אדם אחד שיחזיר בן אדם אחד בתשובה. אז מה יגיד הרב יגן, רבי ישראל, כמה יחזיר בתשובה? כמה אנשים אלה לשמיים לגן עדן? כמה? אמר לו הרב יגן, תפרסם בעם ישראל שעוברים איסורים עכשיו בדור הזה האחרון, תפרסם שהגעתי לשמיים, ראיתי את כל עולם התשובה שעשיתי, וראיתי את כל הסמינרים וכל המשפחות שחזרו בזכותי בתשובה, תגיד לכולם שכל מה שעשיתי בעולם זה קין וכאפס כנגד השנה האחרונה שלמדתי תורה עם המחלה מייסורים. הייסורים בשמיים מעלתם יותר מכל החזרה בתשובה של כל מה שעשיתי. רואים את המעלת הייסורים? אז האדם יש ייסורים, שואלים המצרות, יש ייסורים, אומר בספר חייבים ייסורים, במקום שהאדם ירים את העיניים בעולם, הבנתי את המסר, המשיך הלאה, ויעשה תשובה, ואז יתכפר. במקום זה רבי ישראל, מה האדם עושה? מתייאש, בוכה, בוכה, מתחיל לבכות, בוכה, מה אתה בוכה? מה אתה בוכה? מה אתה בוכה? על מה תבכה? מה יצורך לבכות? לא, תשמע קשה, מה אתה בוכה? מה אתה בבכי? תמשיך הלאה, תמשיך הלאה. אומר בספר חייבים ייסורים, שאדם בוכה, זה כמו האדם שקשרו אותו בשלשלאות. האדם ששמו לו אזיקים, שלשלאות ככה רציניים ביותר, והאדם הזה, מה זה בוכה? מה הוא עושה? מתחיל להשתולל, משתולל, משתולל. מה קורה? אתה עוד יותר מסתבך. גם שעוד שעתיים יבוא מישהו שחרר אותך, צריך להזמין עכשיו חברת הבטחה עכשיו, כי אתה כולך מסובך עכשיו עם הברזלים. אומר רבנו בכי, מוריי ורבותיי, שהאדם סובל איסורים ובועט בהם, הוא קושר עוד קשר באיסורים, שגם שיגיע הזמן שלו לצאת מהאיסורים בגלל שהוא בכה, יהיה קשה מאוד לשחרר את הקשרים, יהיה מאוד קשה להתיר את הקשר. שמח, תחייך, זה עובר מהר. שאתה מחייך, מבין את המסר, עושה תשובה, זה עובר מהר. עם ישראל לא הבינו. עם ישראל בחור, אומר רבנו, הבדרי חותם, האורות שלהם, 1,000 אורות, על פי הסוד כנראה שאינן באלף, 1,000 אורות, עברו למשה רבנו. ויקח משה את האוהל, אוהל זה אותיות 1,000 אורות. כך אומר הזוהר. ואת רבנו אריזל בשאר הגלגולים, בשאר המצוות, סליחה. שאר המצוות אומר רבנו אריזל, ויקח משה את האוהל, מה זה האוהל? את ה1,000 אורות, הוא לקח את כל 1,000 אורות. משה רבנו גם עשה את העבירה בימי מריבה כביכול, שלא הקדיש את השם וכולי בדרגה שלו. אומר הזוהר, נלקחו ממנו גם האורות. משה רבנו לקח את האורות מעם ישראל, כשהוא חטא, נלקחו ממנו האורות. ולמה? למה לא דיברת? דבר אל הסלע. אבל ברור עולם מוריי ורבותיי, החזיר למשה רבנו את האורות מתי? בשבת קודש. כך אומר הזוהר. משה רבנו, מוריי ורבותיי, בשבת קודש קיבל את האורות בחזרה. ועל זה אומר הגאון הקדוש רבי יעקב ברצרה, ישמר משה במתנת חלקו בשבת, כי החזרת למשה את האורות. אבל מה עשה משה עם האורות האלה? הוא לא השאיר אותם לעצמו, חילק את זה לעם ישראל. כי עבד נאמן קראת לו, שרבנו ידע, האורות האלה לא שלי, של עם ישראל, אז הוא החזיר את זה לעם ישראל. שבת קודש, מוריי ורבותיי, כותב רבנו רבי יעקב ברצרה, חוזרים לאדם האורות שנלקחו מבני ישראל 1,000 אורות. זה הפשט רבי ישראל, יוסף עליכם ככם 1,000 פעמים. האלף אורות האלה שנקראו מכם אז, בשבת אני מוסיף לכם את זה 1,000 פעמים. רואי ורבותיי, מה זה נקרא 1,000? אנחנו יודעים, דבר שבמניין אפילו ב-1,000 לא מטיל. דבר שיש לו מטירים, אפילו ב-1,000 לא מטיל. נכון? ככה אנחנו יודעים, כולנו מכירים? מה זה ה-1,000 הזה? מה זה ה-1,000? מה זה ה-1,000? מה זה ה-1,000? מה זה ה-1,000? רואי ורבותיי, אתה שואל בן אדם, תגיד לי רגע, מה העניין? למה אתה בעצם? מה קרה? מה קרה? מה אתה כזה עייף, נראה כזה מסכן? מה קרה? תשמע, הרב, אני סובל, הרב לא יודע מה אני עובר, הרב לא יודע מה זה. כן, אתה יודע. יש הרבה אנשים יותר סבלים ממך, אבל זה לא מצדיק, אתה צודק שזה לא מצדיק. אבל בוא תסביר לי, מה הבעיה? הרב לא קשה לי, מה הבעיה? מה קשה? כן, אבל אתה יודע, אולי זה מהשמיים, אולי ככה אפשר להתמודד. לא הרב, לא נראה לי, קשה לי מאוד. כן, אני שומע אותך, אני מבין אותך גם. אבל תראה, מוריי ורבותיי, יש לאדם 1,000 תירוצים למה לא לצמח. יש לאדם 2,000 תירוצים למה לא לצמח. והאמת, שאתה שומע בן אדם שאין לו ילדים. ברח עכשיו בן אדם בלי ילדים 10 שנים. הרב ברכה, מה קרה? אין ילדים. כואב הלב. כואב הלב. מה, זה לא תירוץ טוב לא להיות שמח? בן אדם בלי ילדים, אישה בלי ילדים, שם את הראש על הכרית, היא יודעת שעכשיו בגיל שלה יכול כבר להיות 4-5 ילדים, ועכשיו אין לה. זה לא תירוץ טוב להיות עצובה?
תירוץ מצוין. אז מה אתה רוצה ממנה? מוריי ורבותיי, שימו לב טוב. התורה הקדושה יודעת, יודעת התורה הקדושה. התורה הקדושה יודעת. התורה הקדושה יודעת רבי ישי, שלאדם יש תירוצים להיות עצוב. אבל יש דבר אחד, מוריי ורבותיי, שיכול להוציא את האדם מכל התירוצים הללו. יש דבר אחד, מוריי ורבותיי, שיכול להתיר את הקשר. פעם הרב אלישי הגיע איזה יהודי, אחד הרב אלישי, אמר לו, כבוד הרב, אני סובל צרות ויסורים. אמר לו, רב אלישי, נו, מה החידוש? נו, מה החידוש? יש אחד שלא סובל. אמר לו, כבוד הרב, מה, גם הרב סבל? אז הרב אלישי לא רצה עכשיו, אני לשכת הסעד, ואתה זה, עכשיו אפתח, ואני פת חלב, רוצה את כל הקורות חיים, יש הייתי קטן. בן מאה, אז יש מקום של בן אדם, אבל הרב אלישי אמר לו, תדע לך, שלא היה יום שלא סבלתי. אמר לו, וואי, אז איך זה יוצא ככה, הרב? אמר לו הרב אלישי, שמחה סתירא. אמר לו, אלישי, שימו לב טוב. אומרים, אהבת עולם אהבתן, אהבת עולם בית ישראל אהבת, במאיריב. תורה מצוות, חוקים שאתה למטה. חכם, בשוכבנו וקומן עשר ברוקיך, ונשמח ונעלוז. מה זה נשמח ונעלוז? יש נשמח, מה זה נעלוז? נשמח ונעלוז. מה ההבדל בין אדם שמח לאדם עליז? אדם שמח זה שמחת הלב. אדם עליז זה אדם רוקד, בא, כמו בפורים. זה רץ, הולך מכאן. אומר לו הרב אלישי, ישנם אנשים שלומדים תורה, אבל בגדר ברוך השם, למדתי היום, ברוך השם, שניים אנשים שלומדים תורה, מרוב שהם דבוקים בתורה, הם מצד עצמם רצו לקפוץ, רק לא נעים שלא יחשבו שמשוגעים יקרו אותם לגיע. אבל מצד עצמם רצו גם מזמן לרקוד. מצד עצמם מזמן הם קופצים. זה הפשט, ונשמח ונעלוז. מוריי ורבותיי, דבר אחד שיכול להוציא את הגבר מכל המשברים, שהאדם מחובר לתורה. שאתה לומד תורה, אבל לא סתם, בניגון. לומד תורה עם חזרות, לומד תורה עם סיכומים, כותב איזה קונטרס, כותב מאמרי מוסר, כותב תשובות בהלכה, שומע איזה דרשה מרב מסכם אותה, אולי אפשר להגיד אחרת. אתה חי, ונשמח, זה לא מספיק גם מנהלות, אתה חי. זה יכול להוציא את האדם מכל משברי החיים. זה יכול להעיף את האדם לגמרי. מוריי ורבותיי, זה הפשט בגמרא מסכת ביצה. כל דבר, כל דבר שיש לו מתירין, מה הפשט? כל דבר שיש הצרה, בגדר דבר, דין. אבל גם לצרה הזאת יש מתירים. תלמד תורה, זה מתיר אותך מהצרה. זה מתיר אותך מהקשר. תהי צנועה ותסמרי בזה שאת צנועה, ותהי גאה בזה שאת צנועה וקדושה, זה מוציא אותך מהקשר. כל דבר, יש לך באמת צרה גדולה, אבל יש גם מפלט. יש מתירים, יש את התורה, יש מתירים. אפילו באלף תירוצים לא יעזור לך, כי יש לך את התורה. אלף תירוצים להיות עצור לא יעזרו לך, ולמה? כי יש תורה, שיש תורה אין תירוצים. שיש תורה, מוריי ורבותיי, אין תירוצים, אין תירוצים. איך אפשר, מוריי ורבותיי, לעזוב כאלה דברי אלוקים חיים? זה היסוד עכשיו רבי זה, תשעת הימים. רק שמחה, מה שמחה בתשעת הימים? זה הרי הכל עצם. זה כולם מדברים עכשיו על עצם, מוריי ורבותיי, העבודה היא כמובן עבודה מעשית, זה עצם. שיעים על הרצפה, בוכים על החורבן. אבל עבודה פנימית רבי ישראל, לבור להשם יתברך, לחפש כמה שיותר לבור בתורה, לבור בתפילה, זה עבודה כעת, זה עבודה עכשיו. ברכת המזון, עזוב, אז חמש דקות, אתה ממילא עושה את ארבע דקות, נכון? חמש דקות. שלוש דקות, אין בעיה. אז תפור סידור, תעשה את זה בחיות. אז אני מבין עכשיו שאתה באמצע היום וקשה, אבל אתה כבר עושה. אז מה? כמעט שפתיים בעיניים מתגלגלות כמו איזה אחד. שואל מה? אתה כבר כאן, אז חיות. מוריי ורבותיי, אני לא מבטיח שאם אדם יעשה ככה יבנה את בית המקדש, אבל אני יכול להבטיח שאדם יבנה את המשכן בתוך הלב שלו. כי כל הצדיקים הגדולים הגיעו לעבודתם אך ורק על ידי השמחה, רק שמחה רבי ישראל. אך ורק על ידי השמחה. הרי במצאנס, כמו שהתחלתי, הכל איזה מוק. הוא שמע שהחסידים מרננים על האבא שלו. למה אבא שלו אדיר חיים? למה הוא היה נכנס לפני התקיעות, מתבודד בחדר? אז יש כאלה אמרו, תשמע, הוא מתמודד לכוונות, ידוע משכתב רבנו אריזל, הביא זה המשטר במסימן תו קופי א', שרבנו אריזל היה מפריש את החזנים ואת הבעלי תוקים וכו', שלושה ימים לפני, שלמדו את הכוונות ולמדו את התקיעות, היה מפריש את כולם. אז כנראה גם שהדברי חיים, גם הוא היה ככה עושה, שמחמד שככה היה, הוא היה ככה עושה, היה מפריש אותם שלמדו את הכוונות וכו'. אבל מוריי ורבותיי, אחר כך הדברי חיים יצא בעצמו ואמר לבן שלו, תוציא אותם מטעותם, אני לא עושה כוונות ולא שום דבר. אמר לו, אז מה אתה עושה? אמר, לומד קצות החושן. אמר, לומד קצות החושן. אמר לו, אני יודע שקצות החושן זה דבר שהוא עצוב הרב, לומד קצי זה דבר נפלא, אבל עכשיו ראש השונה, שערי תשובה,
בבחיה, קצת תרת הקודש, שומר אמונים, קצת אוהל, נועם הלבבות, ראשית חוכמה, כן, מחלקים דפים ככה לפני התקיעות, או איזה רב אומר מוסר, את הדרשה של הרב שרבי, בסידורים הספרדים התפיסו את הדרשה של הרב שרבי, הדרשה המתוקה שהוא דרש לפני התקיעות, קצת התעורר! מה הרב יושב לומד קצת החושר, עכשיו זה הזמן קצי עשמה, עכשיו לפני התקיעות כולם במדח זה עכשיו חשבים קצי עשמה, אין בעיה, הרי תורה תמיד, אבל מה, עכשיו לפני התקיעות זה לא עבודה לכאורה, עכשיו זה לא עבודה, רב פינקוס אומר, כל דבר ודבר, יש לו עבודה, כך בן אדם שלמד גמרא כל ראש השונה, אבל לא התפלל, לא עשה את התקיעות, מי יותר גבוה בשמיים, תורה כנגד כולם, ועכשיו זה לא הזמן, עכשיו הזמן זה התפילה, מה רב אמרו עד עכשיו זה הזמן בדמעות רותחות, לפייס את המלך, עכשיו זה הזמן, אז למה רבי ישי, הדברי חיים, מצאנס, היי נכנס לפני התקיעות רבי ישי ולומד קצי עשמה עניין, הוא הלך מוריי ורבותיי ואמר לו אבא, אני אמרתי לחסידים שאתה לא עושה כוונות, אבל הם שאלו אותי מה הזמן עכשיו ללמוד קצי עשמה עניין, אמר לו תדע לך בני היקר, יסוד גדול למדתי עוד שהייתי ילד, שכשאבא בשמחה אבא משחרר את הילדים למטה, אבא בשמחה אבא מוותר לילדים נותן להם כסף, שאבא בשמחה שהמלך בשמחה הוא מוציא מבית האסורים, אבל שהמלך בלחץ ומתח הוא גוזר גזרות, זה דין זה מתח, הוא אומר עכשיו בשמיים דין, עכשיו בשמיים דין, היי רבי ישי ואנחנו עומדים בראש השונה, היי רבי ישי זה מתח, המתח הגדול בראש השונה זה בדרך כלל בין התקיעות למוסף, או בין קריאת התורה לתקיעות, המתח זה המתח, וואה אתה יכול לחתוך את המתח, אתה יכול לחתוך את המתח, להרגיש את המתח באוויר לפני התקיעות, הריח של השופר, אתה יודע, זה עדיין מוקדם בבוקר ככה, מי שבנה בנץ, הריח של השופר ככה, אתה מגיע ככה בארבע בבוקר ככה לתפילה, והמתח באוויר, המתח הוא אמר לו, הדברי חיים מצאנס, גם בשמיים יש מתח. בעולם גם מתוח, מה יהיה עם עם ישראל, מה עם ישראל? אלו ואלו אומרים, אשרי מי שלא חטא, ומי שחטא, ישוב, ישוב, יושיב, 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 ימחל, לא, בעולם שגוזר גזרות על הגויים הוא עצוב, ועל המדינות בו יאמר, איזה לאחר, על זה הוא בוכה, לכן אין הלל. ככה אומר רבי דוד, שאלה מעל הלילה, זה כמו אומר ספרי חיים ומתים. אומר רבי דוד, איזה ספרי חיים מתים? של הגויים, עם ישראל לא מתים. על הגויים ובעולם עצוב, אל תגיד הלל. למה אני עצוב? לא יכול להגיד הלל. מוריי ורבותיי, בעולם בעצב יש דין, שבעולם בעצב יש דין, יכול להיות גזרות. אומר דברי חיים מצאנס, אני נכנס לחדר, עוד סברה בקצייס, כתוב בזוהר שבורא העולם קודשא בריך הוא חדי, חדי, בפלפול הדאורייתא. בעולם שמח, חדי בפלפול הדידך, בעולם שמח, אם בעולם שמח עברנו את הדין, מוריי ורבותיי, זה הנשק שלנו רבי ישי, עכשיו רבי ישי, גם עכשיו רבי ישי לקראת בין הזמן עם הניסיונות הקשים, אמר פעם בבית ישראל מגור, שהתורה אומרת פעם אחת, ופניתי עליכם והרביתי אתכם, אז רש"י אומר פניתי לכם, אני פונה מסוכי ונותן לכם ברכה, כך אומר רש"י, ואומר חילשי הרי מגור, מה אפשר פניתי עליכם? נתתי לכם שעת פנאי, זאת אומרת שאם יש את האדם שעת פנאי זה נקרא ברכה, פניתי עליכם והרביתי אתכם, מאידך גיסא, יש פסוק הרי שמה אומר, ונתתי פניי באיש ההוא, אם החידושי הרי מגור מסביר שפנאי זה פנאי, אז תחליט, פנאי זה עצב או שמחה? שיש את האדם פנאי זה טוב או לא טוב? פעם אחת אתה אומר באמת ופניתי עליכם והרביתי אתכם, ומכאן אומר החידושי הרי מגור שהפנאי זה דבר טוב, פניתי עליכם והרביתי אתכם, והקים אותי וריתי אתכם, זה דבר טוב, מאידך גיסא, ושמתי פנאי באיש ההוא, אומר רש"י איזה פחד, פונה אני מכל עיסוקיי ונכנס באיש ההוא, איזה פחד. אז תחליט, פנאי זה טוב או לא פנאי? פנאי זה טוב או לא טוב? אומר הבית ישראל מגור, פנאי יכול להיות דבר נפלא שיש לך מה לעשות בשעת הפנאי, אבל שאין לך מה לעשות בשעת הפנאי זה שאול תחתית, זה שמתי פנאי באיש ההוא רבי ישי בן הזמנים, מגיע שעות הפנאי, איך אתה מלא אותם, מה אתה עושה איתם? וידוע מה שאמר המערום, יד על הבוקר תורה, תתחיל עם תורה, תתחיל עם תורה, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, תתחיל מהשמיים, אחרי זה מהארץ, מהגשמיות, כי אם תתחיל והארץ, הייתה תוהו ובוהו וחושך, יהיה לך כל היום חושך, תתחיל מהשמיים, תתחיל מזה, מוריי ורבותיי, אומר אחי בית ישראל מגור, ופניתי אליכם והרביתי אתכם, זה יכול להיות ברכה, בתנאי שמה? שהאדם יודע לנצל, אבל שהאדם לא מנצל זה הגמרא מסכת תורות נ"ח, הבטלם ועל ידי שעמום, שעמום לידי חטא, לידי עבירה, לידי זימה, אומר רש"י, מוריי ורבותיי, יש לנו זמן יקר, למה לבזבז אותו? בוא נבנה אותו רבי ישי, והבניין הגדול כמו שאמרתי זה רק בניינים של שמחה, זה אך ורק יכלות של שמחה גבוה מעל גבוה, ככה מרצים את המלך דוד המלך עליו השלום, נקרא מוריי ורבותיי בדיחה דמלכה,
הזוהר מכנה דוד המלך בדיחה דמלכה, משמח את המלך, הבתחן של המלך. מה דוד המלך לוליאן? מה הוא היה ליצן? יש סיפור נפלא מרבנו אריזה, וזה אני אסיים. אני יודע שגם חם לכם וגם צחוב לכם וגם אתם עובדים. אסיים מרבנו אריזה בסיפור הנפלא, ואני אסביר למה דוד המלך נקרא בדיחה דמלכה. דוד המלך נקרא בדיחה דמלכה בזמן רבנו אריזה. רבנו אריזה עשה מניין משלו, מניין גדול מאוד, ולמניין הזה רבי ישראל הגיעו כל התלמיד של רבנו אריזה. יום אחד רבנו אריזה סגר את השערים של בית הכנסת. אמר להם, מוריי ורבותיי, עכשיו יהיה כאן מחזה נורא והיום. עכשיו יהיה כאן מחזה מביא על רעיון. ואני מבקש מכולם, ככה אמר להם רבנו אריזה, מבקש מכולם, שאף אחד לא יעיז לצחוק שיהיה פה משהו מצחיק. רבי ישראל, מדובר פה על תלמידים של רבנו אריזה. לא מדובר פה עכשיו איזה חבר'ה שבאתם באיזה ישיבת בן הזמן, שככה באו עכשיו לאיזה קמפ. מדובר פה על תלמידי גורי אריזה, כל אחד מהם, איך אומר רבי אהרון רטה, שתלמידי הבעל שם טוב ותלמידי רבנו אריזה, התורה הייתה חרוטה על לוח ליבם, כך אומר רבי אהרון רטה בהקדמה לשומר אמונים. שתלמידי הבעל שם טוב ותלמידי רבנו אריזה, התורה הייתה חרוטה, היה חרוט להם התורה על לוח ליבם, חרוטה על לוח ליבם. זה תלמידי רבנו אריזה לבעל שם טוב. אמר להם רבנו אריזה, יהיה כאן דבר יכול להיות שהוא מצחיק, שאחד לא הייתי צחוק. אמרו לו, כבוד הרב, מה יהיה? מה הולך לדעת, כבוד הרב? מה, תביא פה איזה פטרן, לוליאן, מה? מה הרב מתכוון? מה, זה סטנדאט? יש שם סטנדאט, כי הם מכירים סטנדאט, זה מקום סטנדאט, סטנדאט. מה, זה מסמכים את האנשים קצת, מצוין, שם ישראל ישמח. מה הרב, מה יהיה? אמר להם רבנו אריזה, לא משנה מה יהיה, שאחד לא הייתי צחוק. טוב, בקיצור, רבי ישי, רבנו אריזה למר, כולם סתמו את הפה, עשו פנים ככה של החמאס, שלא עשיתי לצחוק. ככה רצינים, מוריי ורבותיי, פתאום נפתחה הדלת. רבנו אריזה פתח את ההיכל, ואותו אחד הזקן הגדול גם בא נכנס פתח את ההיכל, ורבנו אריזה צועק, יא מועיד אברום אבינו לקרוא בתוירה, גדול כהן רב כהנא קיים כהנא, גדול הדור קיים בדור כהן, והוא כהן אל עליון אברהם שאמר לאבי מלך. מוריי ורבותיי, כולם מסתכלים על הזקן אברהם, אבינו. לא מבינים לצחוק באברהם? מה מצחיק כאן? מה מצחיק? פער הפנים. אנשים חיפשו את השירותים, מה פער? מה קורה? ואברהם אבינו קרא בתורה, הנעימה הגדולה של אברהם רבי ישי. טוב, רבי ישי סיים את הקריאה, יצא החוצה, רבנו אריזה צועק עם הטלית על הראש. יא מועיד, יצחוק, אוי לתמים. קורא בתורה, שני עולה, מגיע יצחק, רבי ישראל קורא בתורה, עולה תמימה, קורא בתורה, קורא בתורה, ותלמידי רבנו אריזה רואים את החיזיון, כולם בבעלה, כולם בפחד, כולם בבעלה. טוב, רבי ישראל יוצא הלאה, יא מוריד, עמודת תוירו, ירקב אביני, מגיע יעקב אביני לקרוא בתורה, ויעקב קורא בתורה, איזה בדיקות, ויבוא יעקב שלם, שלם בתורתו, יעקב, עמוד התורה, עמוד הדנורד, הולך לפי המחנה, כמו שאמר הזוהר על יעקב. מוריי ורבותיי, הלאה, אברהם יצחק יעקב, יעמוד משה רבנו בחיר האומה, אהרון, אוהב שלום ורודף שולם. טוב, בקיצר, רבי ישראל הגיע שבי, כולם מחכים, בבעלה. פתאום מוריי ורבותיי, יא מועיד, האריזה שם את הטלית על הפנים עד האמצע, דוד מלכה משיחה, לקרוא בתוירו. פתאום הדלת נפתחה, רואים בן אדם עושה גלגל, טק טק טק, עושה שפגעת, קופץ על החלונות, הולך לזה, דן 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 דן, הולך מכאן לכאן לכאן, ריצה הבעלה. היה שם אחד שהוא גרק עלי וזורם, נתן צחוק, נעלם החיזיון. אמר לו רבנו אריזה, תדע לך, הסיפור הזה ראיתי באחד מהספרים בספר של ספרים שהיו הוציאו את המאס בישנים של הרב זכאי, אם אתם זוכרים, של הרב זכאי. היה מוציא ספרים כאלה על מידות, על קדושה, זה, יש לו ספר שנקרא על השמחה. שם מביא את המקור של הדברים, לא זוכר, חם מנשה, אני חושב. שככה מקובל מתלמידי רבנו אריזה, אמר לו רבנו אריזה, תדע לך! אם עכשיו לא היית צוחק, היה מגיע המשיח. הצחוק הזה שלך, שעשית מהדבר הזה, ביטלת עכשיו את הגאולה. מוריי ורבותיי, שאלו את התלמידים, כבוד הרב, מה קרה דוד המלך בא באטרף? מה קרה דוד המלך? מה הוא בא ברוד? מה חזר מאומן? מה קרה? מה קרה לדוד המלך? מה יהיה? מה קרה לו? מה קרה? אמר להם, אומר הזוהר, שדוד המלך, למה נקרא מלכה משיחה?
כי בדור הדור משיח אפשר לשרוד רק על ידי שמחה. שיש אש, התפילה באש, לימוד התורה באש, הכל חי! לכן דוד המלך זה דוד מלכה משיחה. הוא נקרא בדיחה דמלכה! אדם לומד תורה בעצם, זה לא התיקון של הדור. זה היה פעם, אנשים מקובלים יושבים, אמר רבי בון, אמר רבי דאז עלה בזה, אמר רבי בון, זה פעם. אנשים כאלה מפחידים, עם הגרטלים הגדולים האלה, כל אחד טפה כאלה, נעם, יער, בבטן, דורק, כאלה שתראה. מחיצה בפני, אנשים מפחידים, פעם. פעם יכלת לדבר עם אחד הצדיקים של ירושלים, מה, כולם מפחידים. מוריי ורבותיי, היום זה דור אחר. היום זה דור של שמחה, תאכל, תשתה, תלמד, רבי ישי. תראו רבי ישי. עכשיו קוראים מסרת מגילה, הרב שטיימן, הרב זילברשטיין אמר, אני חושב הראשון הרב שטיימן, שאף על פי שעכשיו זה זמן קשה לעם ישראל שעת הימים, אבל ברוך השם שהקדוש ברוך הוא נתן מסכת מגילה בדף היומי שקוראים על הניסים, שיהיה ניסים בעם ישראל. הזמן של הקריאה של הדף היומי מעורר את האור בעולם. תראו רבי ישי, יש מהרש"א בסוף מסכת מגילה שהמרש"א כותב. המסכת מגילה אומרת ככה, תלמיד אליהו, כל השנה הלכות בכל יום. שואל המרש"א, מה זה קשור מסכת מגילה? כל השנה הלכות, מה זה קשור? אומר המרש"א, שאדם קורא את מסכת מגילה, הוא אומר, שמע, כל כמעט עליו קמינה. כל מסכת מגילה זה טהרות, דומה וטהרה. יש היום הלכה של רב זירא, אמר רב זירא, בנות ישראל החמירו על עצמם, שאפילו לא טיפלתם כחרדה, שבעה נקיים. לא, קיבלת את כל מסכת מגילה, משפט אחד, הכל שבעה נקיים. זבה קטנה, זבה גדולה, אז יש שם, כתם, יש כמה סוגיות נפקא מינה, כמה דפים נפקא מינה. רוב מסכת נידה לא נפקא מינה בכלל. טהרות אין נפקא מינה, טהרות אין בית המקדש. וכל החשבונות של הנידה, הכל אין נפקא מינה, כי אנחנו לא בקיאים היום בחשבונות, כמו שכותב הרמב״ם. והטור בסביבה קופי ג' שירה בגלויות, תקפו הסברות, בעטו הלוות, לא מבינים בדם לדם, הגמרא שבית דוד את עמוד א', הגמרא בכף עמוד א', רבי אלעזר בן בדת, רבי חייא, טיבא את בבל גמרא שלא ירד דמה. כל הדברים הללו. האדם רואה את זה, תשמע, מה לי ולזה? אז האדם אומר, תשמע, אני לומד מסכת נידה, חבל, לא רלוונטי. לא רלוונטי, חבל, לא רלוונטי. אומרת לך מסכת בסוף, תנא דבי אליהו, כל השונה הלכות, כל זה בא לרבות. גם הלכות שלא נפקא מינה תהיה בלום לומר. אז לכן זה קשור למסכת נידה. המרש"א שואל, מה זה קשור למסכת נידה? כל ישראל שרגו על הבש, כל השונה הלכות, מה זה קשור? מה זה קשור לנידה? מה זה קשור? תשובה, שאדם לומד מסכת נידה זה לא נפקא מינה. אומרים לו, כל השונה הלכות, כל ההלכות, גם שלא נפקא מינה, יש רגע בעולם הבא, שתלמד. מוריי ורבותיי, מסכת מגילה גם מסתיימת בדף האחרון בדיוק מה שיש בכל המסכת. רק דבר אחד יכול להציל את עם ישראל. שימו לב רבי ישי, מה מגילת אסתר? הייתה סעודה רבי ישי, כי כן ציווה המלך לעשות רצון איש ואיש, והשקות בגלי זהב, וכלים וכלים שונים, ומלכות רב כיד המלך, והשתי הקדת אונס, כי כן ניסד המלך לעשות רצון איש ואיש. היי רבי ישי, מבואר בצוימת רבי מאריזל, לעשות כרצון איש ואיש, בשמיים הייתה מלחמה. מי ינצח? איש יהודי או איש צר ואויב? איש זה מלשון אש, אומר הרב דיסקינד. השאלה תתגבר כי אתה השם באש הצעת, או באש אתה עתיד בנותה. הייתה מלחמה רבי ישי במשתה היין, מי יתגבר? הסדרה אחרא של העצב, או השמחה של הקדושה? ולכן אומר המדרש, לעשות כרצון איש ואיש, מי זה איש ואיש? איש יהודי זה מרדכי, ואיש שר זה המן. המדרש אומר ששתיהם היו כשתיהם רצו לקמצן בסעודה. מרדכי היה קמצן בסעודה, למה? הוא לא רצה שיבחרו מחלות אסורות. אז הוא היה קמצן, ואף על פי שכתוב באמת מה שהיה כרצון איש ואיש כל ההשגחות, אבל עדיין הוא לא רצה שישתו את היין ולא יתערבבו, לכן מרדכי היה קמצן, שם מקדה. והמן היה קמצן כי הוא היה פרסי. אז זה לעשות כרצון איש ואיש, כן, פרסי גוי. לעשות כרצון איש ואיש, פשט, שתי האנשים עשו לקמצן, רק מרדכי מצד הקדושה, והמן רצה לקמצן מצד הקמצן שלו. זה המדרש. אבל בסוד כתוב רבנו אריה ז"ל, בשמיים באותה זמן הייתה מלחמה. הגמור יש שם בית, שאלו תלמידיו את רשב"י, את רשב"י, מה התחייבו עם ישראל באותו הדור כליה? נהנו, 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 את השמחה שמו בסעודה. את השמחה בסעודה, את השמחה, בשמחה, הנדבון הרבי תמיד היה אומר שהנשמה לא חיה מהאוכל, הנשמה חיה מהבירור של הברכה בתוך האוכל. אומר לכן צריך לברך על שמחה באוכל בגלל הבירור שיש בתוך האוכל של הברכה. הם נהנו מהסעודה של הרשע, נהנו מהחלק הרע שבאוכל. מה עושים רבי ישי? איש בשמיים מלחמה, מי ינצח? איש ימיני או איש יהודי? מוריי ורבותיי, שהסיטרא אחרא קולטת שיש עצב קצת מלחמה, היא מגבירה את כל החיילים. שיש אישה בבית עצובה, והאברך צריך להגיע הביתה, והאברך הרי למד כל יום תורה וצריך הארת פנים, ועידוד וכולי, המצב לא פשוט היום, לא פשוט בכלל. והיצר רק קולט שהאישה קצת עצובה, קצת שמחה, באה יצרה עם כל החיילים, הוא עושה אותה הכי עצובה שיש בעולם.
לעשות כרצון איש ואיש. פסוק הבא, גם ושתי המלכה עשתה משתי נשים ואת המלכות אשר למלך אשוורוש. מה קורה רבי סי? שצרה קולט שיש כאן מלחמה, הוא שם את כל החיילים שלו. גם ושתי המלכה. אבל רבי סי, מתי בא ישועה? ביום השביעי כתוב לב המלך ביין, אמר לי, אומן מיטה, ואז מת, אבשתי, ואז בא ישוע על עם ישראל. מה זה ביום השביעי? אומרת הגמרא, ביום השביעי שבת. על פי רבי יעקב אבו חצר, זה נפלא, חוזרים האורות, חוזרת השמחה. ביום השביעי חוזרת השמחה. למה עד עכשיו לא בא השמחה? כי לא בשבת. הגיע השבת, יש עונג, המצוות בהם בשמחה. בדרך כלל אדם עושה מצווה בשבת שמח. ודאי שיש מצווה אחת בשמחה בשבת. הסעודה זה כל המצווה מכן בשמחה. רבי ישי, אומר הרב זיסקין, הגיע השמחה, התבטל היצר, הכל הסדר. ביום השביעי נגמר, אז הגיע עונג. רבי ישי, עכשיו זו העבודה שלנו בבית, רבי ישי, להחדיר כמה שיותר שמחה. גם עכשיו, גם בין הזמנים, ובפרט רבנו שעכשיו המצב קשה, בין הזמנים, כולו ותר על הטיולים, לא צריך, לא צריך. אולי להשתחרר פה ללכת כאן בקטנה, פה לשרת הילדים, רבי ישי, שבאמת ילשם שמיים. הרב שח אמר, 4 שעות תורה כל יום חובה לאברך חובה, 4 שעות. רשאי ידע להוסיף, וידע ראשה לקרוע. כמה שיותר לא עושים רבי ישי, אפשר להשתחרר במסכתות קטנות יותר, אפשר לכתוב סיכומים, לעשות קלסרים, כמה שיותר. מוריי ורבותיי, אבל הכל העיקר שיהיה בשמחה. תפילה מוקדם בבוקר ובשמחה, שכל האלה אשר בין הזמן יהיה בשמחה, אבל די השמחה רבי ישי. אומר רבי נחמה, ידי ניקונים ותקיעת כף מתבדקים כל הדינים, נזכיר בזה שברך, להמתיק דנים עם ישראל, ללמוד ולמד, שמור לעשות לכן הרצון ולמר אמן.